אלוף משנה במילואים דוקטור שאול אריאלי הוא מומחה לסכסוך הישראלי-ערבי, הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ועם מומחיותו המובהקת ביותר זה הכרת פני ארץ ישראל, הטופוגרפיה שלה והמפות שלה. אז אנחנו יכולים להבין מה מבקשים חברי הכנסת הפעילים ביותר בחקיקה שמטרתה סיפוח או החלת הריבונות הישראלית על נתחים מן הגדה. אז יש תוכנית הסיפוח של בנט, אנחנו נראה מפות, ומי שלא מכיר היטב את הארץ יתקשה לתפוס אם לא נראה מפות. נכון. נתחיל עם תוכנית הסיפוח של בנט. שטח C. אני בטוח שרבים מצופינו לא יודעים מהו שטח C, מה גודלו. בוא נראה. זו המפה. אם יראו אותה, יש תקלה. אז יש תקלה. אולי יצילו אותנו תכף. טוב, אז בכל לא, מקרה. זה גליק. זה גליק. אז טוב, אז בוא נתחיל בתוכנית הסיפוח של גליק, כי העלו את המפה אין של שום גליק. בעיה. אז גליק רוצה את ירושלים רבתי. יש לנו מפת גליק. כן. מה זה? זה גליק. זה גליק, זה תוכנית גליק. אז גליק, חבר הכנסת האדמוני, שמתעקש לעלות על הר הבית באומץ לב רב, הוא רוצה לספח את מעלה אדומים ואת אזור גוש עציון, ועוד נתח אחד שזה באזור הר אדר, אם אני לא טועה, או נבי סמואל, באזור הזה. כן, אזור באזור גבעת הזה. זאב. טוב, כן. תסביר לי מה המשמעות של המפה הזאת בדונמים, כן. ומה השפעתה על האוכלוסייה הפלסטינית והיהודית. ראשית, אנחנו צריכים להגיד שאת המפה הזאת אנחנו הכנו, וזאת לא מפה שצורפה להצעת החוק. כי הצעת החוק היא מאוד ארטילאית ונוקבת רק בשמות של יישובים. פה אנחנו יכולים לראות את הבקשה בהצעה הזאת לספח את גוש גבעת זאב בצפון, את מעלה אדומים עם אצבע לא ברורה לכיוון מעלה מחמש, ואת יישובי גוש עציון, גם המערביים וגם הגוש המבודד, שאנחנו רואים אותו באזור תקוע ממזרח. כאן אנחנו מדברים בערך על סדר גודל של 3% מהגדה לספח לתוך ישראל, עם בערך 150,000 ישראלים, שזה כמעט 35%. זה לא חורג הרבה מהתוכניות שהונחו על השולחן, גם בז'נבה וגם על אנשי מפלגת העבודה הריאליסטים, הפרגמטיסטים. כן, אבל המספרים האלה של 3% מדברים ראשית על הסדר קבע, ומדברים על חילופי שטחים, כן. וה3% שמופיעים בתוכניות ההגיוניות מדברות על סיפוח של 80% מהישראלים שגרים מעבר לקו הירוק. פה אנחנו מדברים על משהו כמו 25% מהישראלים שגרים מעבר לקו הירוק. לכן זוהי תוכנית, בכלל תוכנית ראשונית, שנועדה לחזק את הרוב היהודי בירושלים, שמא ישנו הפלסטינים את החלטתם והשתתפו בבחירות ויבחרו בראש עיר פלסטיני. זה מה שעומד בבסיס העניין הזה. אבל, כמו שאנחנו יכולים לראות, ככל ששטח הסיפוח הוא גדול יותר, אי המעשיות של התוכנית הולכת וגדלה. כי כאן במקרה הזה אנחנו פשוט מנתקים את הגדה המערבית לשניים. לא ניתן לחצות מצפון, מאזור רמאללה לאזור בית לחם, כי כמו שאתה יודע, הפלסטינים לא יכולים להיכנס לירושלים מאז שנת 2000, ומבצעים מעקף מאוד גדול דרך מעלה אדומים. התוכנית הזאת תמנע אפילו גם את הדבר הזה מהם. אבל זה מטרתה. נכון, אותו דבר. בוא נראה את מפת בנט, סיפוח שטח C. כן, מה שאנחנו יכולים לראות פה, את השטחים הכחולים, אלה שטחי C, הם מסתרעים על 60% מהגדה, וחיים בהם קרוב ל-300,000 פלסטינים, וכמובן 400,000 ישראלים. על המספר הזה יש מחלוקת, 300,000. זה בין 100 ל-300. בפעם הראשונה, אם זיכרוני לא מטעה אותי, שבנט הציג את התוכנית הזאת, הוא דיבר על 50,000. נכון. אחר כך הוא התפשר על 60, אם אני לא טועה, אבל ייתכן שאני טועה, אבל לא יותר מזה. חבל יהיה לנו להשקיע זמן, אבל המספר הוא הפורמלי, האמיתי הוא 300,000, אבל בדרך כלל מתייחסים רק ל-100,000, לאותם יישובים שהם נמצאים בכל שטחם בשטח C. עוד 200,000 פלסטינים גרים ביישובים שגלשו משטח B לשטח C. אבל הם פורמלית בשטח C. איך אנחנו יודעים? כי מדינת ישראל הוציאה עד היום כנגדם 12,500 צווי הריסה, שהיא מממשת מאות מהם כל שנה. לכן הם בשטח C מבחינה פורמלית. אז זהו שטח C, כן. אבל פה מה שאנחנו יכולים לראות, זאת בעצם ההטעיה הגדולה בתוכנית. כי כשבנט מציג את תוכניתו, הוא מדבר על אזור A ואזור B, וזה מה שהציבור רואה
בסרטון שהוא פרסם. אבל כשאנחנו מסתכלים כאן, אנחנו מדברים בעצם על לא פחות מ-170 אזורי A ו-B, נפרדים, מחורצים על ידי עשרות מסדרונות של שטחי C. זאת אומרת, לא ניתן לקיים שום רציפות פלסטינית בצורה הזו. לא ניתן באמת ליצור יכולת של הפלסטינים להתפרנס מהאדמות שלהם, כי האדמות שלהם נמצאות בשטחי C, ואנחנו מדברים על למעלה מ1.5 מיליון דונם. השאלות הגדולות שצצות כאן זה מה יקרה עם גדר ההפרדה, וכן הלאה וכן הלאה. כיוון יש לנו עוד הצעת חוק אחת, זה תוכנית הסיפוח של קיש, הגושים, ויש עוד תוכנית של קיש, מעלה אדומים. זאת אומרת, מצד אחד כל היישובים היהודיים, ובכללם גם העיר מעלה אדומים. איך זה נראה? כן, זאת התוכנית של מעלה אדומים, למרות שאני אומר שוב, אין בהצעה של קיש שום מפה ושום הפניה לשטח ספציפי. הוא אומר זה יהיה בהמשך, זה גם מעיד על הרשלנות ועל חוסר המקצועיות שנעשתה בהכנה של ההצעות הללו. בנוסף לגוש הזה, היום אנחנו מדברים על סיפוח כל גושי ההתיישבות, שזה בעצם בסביבות 30 גושים, אבל יש לנו עוד עשרות יישובים מבודדים. שנמצאים במרחק של קילומטרים אחד מהשני. לכן, כמו שאנחנו יכולים לראות במפה הזאת, אין כל התכנות מעשית לעשות את העניין הזה בטווח המיידי. אבל מצד שני, יש לנו את כל הסיכונים למדינת ישראל שמהלכים מהסוג הזה גוררים. אין בפן המדיני, אין בפן הביטחוני, אין בפן הכלכלי. למשל, בחישוב שאנחנו עשינו בעבודה רצינית שעשתה התנועה מפקדים למען ביטחון ישראל, כל סיפוח של משפחה כזאת יעלה לנו בין 60 ל-80 אלף שקלים בשנה, רק כדי לשלם להם את כל הבטחת ההכנסה ודברים מהסוג הזה. בוא נעצור כאן, שאול, אני מצטער שאנחנו צריכים לשסע אותך כאן, כי זה אולי מורכב מדי לפעם אחת. נמשיך עם זה. כן, כן, כן.